שלום לכולם. היום אנחנו נלמד איך להכין קורנפלקס עם חלב. אוקיי, צוות ההפקה כבר הכינו לי את המצרכים. המוצרים מאוד פשוטים, כל מה שצריך כאן זה קערת קורנפלקס עם כף, חלב, רצוי שיהיה חלב של יודבטה 3%, וכמובן קורנפלקס, תלוי לבחירתכם, טעמכם. אוקיי, אופן ההכנה. אופן ההכנה הוא בעצם נורא נורא פשוט. את הקורנפלקס שופכים לפי הכמות הרצויה לתוך הקערה. היה פה איזה פיקנטי. ואת החלב אנחנו מוזגים בצורה כזאת על הקורנפלקס. צריך שהקורנפלקס יספוג את כל המוזגים. שים לב שאתם עושים את זה בזווית כזאת, בעדינות. כמה זמן לוקח להיות למנה להיות מוכנה? בעצם זמן ההכנה הוא משתנה, זה תלוי לפי הקורנפלקס. רצוי בסביבות ה-9-10 דקות ככה. צוות ההפקה כבר דאג לנו לקערה מוכנה. שימו לב איזה יופי זה נראה כשזה מוכן. וואו, תקפים. רגע, אתה איך את זה? זה לא אני, זה אתם. שיהיה. אז היום למדנו איך להכין קורנפלקס עם חלב. תצטרפו אליי בשבוע הבא, נלמד להכין שתי פרוסות עם שוקולד. בדיעבד.